נראה איף... אנריקה רעב! אנריקה הולך לאכול! בואו איתי! שלום אדון אנריקה! אנריקה היקר, בבקשה, הנה התפריט! מה תרצה היום? זה לא, גם זה לא, לא. החלטתי, כזה, כזה, אני רוצה כריך דבש. כריך דבש טעים? אני לא יודע. אנריקה, אולי כדאי לך לנסות משהו אחר? אולי מרק חם וטעים? מרק? לא, לא נראה לי. אנריקה רוצה כריך דבש. אוי, אנריקה, אתה בוודאי אינך רוצה לשמוע את זה, אבל... אין לנו דבש, ובלי דבש אי אפשר להכין כריך דבש. באמת? אין לאנריקה כריך דבש? אין דבש, אין. אולי במקום אחר יש דבש, אבל לי אין דבש. במקום אחר... אז אנריקה יביא דבש. רגע, אז איפה יש דבש? דבש יש תמיד במקולת, לך לגבריאל על המקולת ובקש ממנה. אני מקווה שחורכה צודק ובאמת יש דבש במקולת. אנריקה רץ מיד למקולת כדי לחפש שם דבש. אני אבקש מגבריאלה, אם יש לה, היא בוודאי תיתן לי. וואו, הכל נראה כל כך טוב, אבל אני לא מוצא את הדבש. שלום, אפשר לעזור? בטח שאפשר, אנריקה מחפש דבש. חורכה אמר שיש לך דבש בשביל אנריקה החמוד. אז יש לך? נחש? דבש. דבש? לא, אין. אין? אולי גבריאלה יכולה להכין קצת דבש לאנריקה חמוד? אנריקה חמוד שלי, אני לא מכינה את הדבש. את הדבש מביא גרסיה במסעית שלו. אני רץ למסעית של גרסיה. תודה רבה. אנריקה הולך מהר למסעית כדי לבקש מגרסיה דבש. בוודאי יש לו דבש בשבילי. אנריקה בטוח. אם לא, גרסיה ישמח להכין לי דבש במסעית שלו. אני הולך אליו מיד. אנריקה, אפשר לעזור? או, גרסיה, בטח שאפשר. אתה יכול לתת לאנריקה החמוד קצת דבש מהמסעית הגדולה שלך? בבקשה, קצת דבש. אנריקה, הייתי נותן לך דבש בשמחה, אבל נגמר הדבש. אולי תכין לי דבש? הלוואי שיכולתי, אבל לא אני מכין את הדבש. את הדבש מכינות הדבורים בכוורת, ומשם אני מקבל אותו. רעיון מוזר. אתה בטוח בזה, גרסיה? יותר בטוח מבטוח, אנריקה. אז אני הולך מהר לכוורת ומבקש דבש. וואו, המון המון כוורות. אנריקה, שלום. שלום. איזה בגדים מיוחדים יש בכוורת? זה כדי לא לקבל עקיצות מהדבורים כשלוקחים את הדבש. נכון מאוד, אנריקה. הנה צנצנת דבש בשבילך ישר מהכוורת. יש! סוף סוף יש לאנריקה דבש. עכשיו אני אביא את זה מהר לחורכה והוא יכין לי כריך דבש. תודה רבה. חזרת! הנה חורכה, דבש! הדבש
הדבש נראה מצוין, אנריקה. הנה, אנריקה, בבקשה, כריך דבש טעים. מי יאכל עכשיו כריך דבש טעים? אנריקה!